שלום לך, ראש העירייה, משה ליאון. שלום רב. תגובה שלך על האירועים בירושלים. שמע, קודם כל, ליבי ליבי עם המשפחות השכולות, אני שולח מפה את התנחומים למשפחות השכולות. לצערי הרב, פיגוע נוראי, פיגוע שלא צריך לקרות, גם אתמול בערב, וכמובן גם הבוקר, מה שקרה, אמנם שני האנשים ניצלו בנס, אלה שנפגעו, אבל בהחלט נס גדול, ואתמול זה פיגוע נורא שלא צריך לקרות. ואנחנו צריכים לעשות הכל על מנת למנוע פיגועים כאלה בעתיד. ואני רוצה להסביר ברשותך. כן. מה שקורה, שבזמן האחרון, בשנים האחרונות, הצלחנו... ברוך השם, כוחות הביטחון הצליחו למנוע התארגנויות לפיגועים גדולים. בשנים האחרונות, ברוך השם, לא חווינו והצלחנו לחסום פיגועים גדולים. אבל הנושא שכל פעם אנחנו שומעים מפגעים בודדים, זה לא משהו שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לחיות איתו ולהרשות לעצמנו שהמצב הזה יימשך. וצריכים לעשות הכל על מנת שגם מפגעים בודדים לא נגיע למצבים האלה. ולצורך כך צריכים לעשות מספר דברים. הראשון, קודם כל, להגביר ולהגביר את הביטחון בשכונות, בשכונות קו התפר שנמצאות בירושלים, כמו נווה יעקב, ארמון הנציב, שכונות אחרות, פסגת זאב, שבהחלט אנחנו צריכים להגביר שם את הסיורים, להגביר שם את הניידות שהסתובבו במשך היממה בכלל ובפרט בלילה. בנוסף לכך, אנחנו צריכים לגרום שלא תהיה הסתה ברשתות החברתיות. ההסתה שקיימת ברשתות החברתיות מול הצעירים האלה שצופים בהם, וברגע אחד הם יוצאים לפיגוע, זה מצב שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שיימשך. ולצורך כך צריך למנוע את זה, למנוע שהרשתות החברתיות ייתנו יד להפצת הסתה. אני חושב שלא עשינו מספיק די בנושא הזה. אני חושב שצריכה להיות חקיקה קשה בנושא הזה, על מנת שלא תהיה הסתה. אני חושב שברגע שאנחנו גם נגביר את האבטחה ואת הביטחון בשכונות קו התפר, וגם כשאנחנו נמנע הסתה, אגב, מניעה נוספת שאנחנו מתעסקים איתה, זה הנושא של תוכניות הלימוד של הצעירים. הצעירים הללו היום, אנחנו גורמים לכך שהם יעברו ללמוד במערכת החינוך הישראלית, שבה אין הסתה. אוקיי, ביקרת את הפצועים. מה אתה יכול להגיד לנו על מצבם, כן. על שלומם? תראה, אני יצאתי כאן מבית החולים בהר הצופים בביקור של שני פצועים. אחד במצב קשה והשני במצב בינוני. אין ספק שהם לא, הם כרגע לא בסכנת חיים. אבל הם עברו פיגוע קשה, לשמוע את הסיפור, אתה יודע, ממקור ראשון, זה סיפור מזעזע, סיפור שמאוד כואב, ואני מחלים להם, מאחל להם מכאן, החלמה מהירה. ראש עיריית ירושלים, משה ליאון, תודה רבה שדיברת איתנו.